את השיעור שאני רוצה להעביר עכשיו. אז קודם כל, שלום לכם. שמח להיות כאן איתכם. את השיעור שאני רוצה להעביר עכשיו, כדי להצליח להעביר אותו, פרסמו את הנושא של השיעור? כן. פרסמו, אחרת הייתי משנה אותו הרגע. לא, אני אגיד לכם, השיעור שאני רוצה להעביר הוא שיעור מיוחד. הוא שיעור על מבנה ההגדה של פסח, שאחרי השיעור יודעים לכתוב את ההגדה בעל פה. אבל אין לי את התנאים כל כך לעשות את זה. זה גם שיעור שדורש קצת יותר זמן. אז אני... מה שאנחנו עכשיו לעשות, אז אולי השאלה היא להעביר על מפני ההגדה ולעשות אותו בצורה יותר לא מושלמת, אבל לתת ככה מבט, או לדחות את זה לעוד כמה שנים. אני אבוא לפה ולעשות על משהו אחר. מה אתם אומרים? עכשיו? טוב, אז נעשה את זה עכשיו. אני רק אגיד לכם שאני עושה את זה עכשיו, אבל זה יכול להיות יותר טוב. זה יכול להיות יותר טוב, כי אני צריך שלכולם יהיו דפים גדולים של ההגדה, אני צריך שיהיה לכולם מרקרים וכמה צריך. אני, כדי להצליח צריך את זה אחרת, אבל בסדר, נעשה מה שיש. מוריי ורבותיי, אז בשיעור היום אנחנו לא ננסה להגיד כל מיני דברי תורה על ההגדה, שהם מאוד חשובים. אלא ננסה לראות מה הסוד של ההגדה. איך ההגדה עובדת. ואנחנו ננסה לראות יסודות בהגדה, אחרי זה ננסה לראות אותה בהגדה עצמה, את המבנה של ההגדה, ואז ננסה להסביר למה. אז יש לכם דפי מקורות, שבעזרת השם, אני מקווה שאחרי זה גם תגיע ההגדה, אבל בואו נתחיל במקור הראשון, פסחים, קט"ז עמוד א', מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל אביו, ואם אין דעת בבן, אביו מלמדו, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הנותן נותנים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שבכל הלילות אנו נותנים שאר ירקות, הלילה הזה מרור. שבכל הלילות אנו נותנים בשר צלי שלוק ומבושל, הלילה הזה כולו צלי. ההגדה היא כמובן משנה הזאת מזמן הבית, משנה קדומה, ולכן נשאלת על קורבן פסח. והיום החלפנו את השאלה הזאת בשאלת המסובין. ושאלה האחרונה, שבכל אותנו איננו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, ולפי דעתו שבין אביו ולמדו, מתחיל בגנות ומסיים משבח ודורש מהרבי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה. אז המשנה אומרת, ליל הסדר מתחיל בשאלות. אחר כך, אחרי השאלות, יש לנו את הסיפור, שהסיפור אמור להיות מתחיל בגנות ומסיים משבח. מתחיל בדברים הרעים ומסיים בדברים הטובים. ובגמרא יש מחלוקת, אומרת הגמרא, פסחים קט"ז עמוד א', מהי בגנות? רב אמר, מתחילה עובדי עבודת גילולים היו אבותינו. ושמואל אמר, עבדים היינו. אז יש לנו מחלוקת מה הדבר הרע, הגנות, שעליה צריך לדבר. רב אומר, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, זה הדבר הרע. שמואל אומר, עבדים היינו לפרעה במצרים. עכשיו, אני יודע שאין לפניכם עכשיו את האגדות, אז אני מתחיל כאילו שיש לכם את האגדות, אבל עוד מעט הם יגיעו בעזרת השם יתברך. כשאנחנו מסתכלים באגדה, כמו מי אנחנו פוסקים? אז באמת, בהתחלת האגדה אנחנו רואים, עבדים היינו לפרעה במצרים, בתחילת האגדה. שזאת שיטת שמואל, עבדים היינו לפרעה במצרים. ואחר כך, בהמשך, אנחנו עוברים ואומרים, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו,
שזאת שיטתו של רב. וזה מאוד מעניין, כי בדרך כלל כשיש מחלוקת הלכתית, פוסקים או כדרך הזאת, או כדרך הזאת. כאן אנחנו פוסקים כשתי הדעות גם יחד. וצריך להבין למה. מה המשמעות של הדבר, ולמה פוסקים כשתי הדעות גם יחד, גם כשמואל וגם כרב. אני משאיר את זה פתוח בינתיים. אנחנו ראינו שליל הסדר פותח בשאלות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילה? למה לשאול שאלות בליל הסדר? מה המטרה של השאלות? בבקשה, למה לשאול שאלות? כי כתוב, כי ישנך בנך, אז אנחנו שואלים שאלות, כי התורה אומרת, כי ישנך בנך. אז ודאי שזה הבסיס של הדברים. האם יש לנו גם מצד הסברה להבין למה שואלים שאלות? מעורר את הדיון, מעורר את הדיון. אתה שואל שאלות, אתה מעורר את הדיון, אנשים רוצים יותר להשתתף. ויש כאן אולי, כל מורה יודע שהדרך ללמד, ככל שיש שאלה טובה יותר, אז התלמיד רוצה להקשיב, לשמוע, אפשר להבין. אבל אם נסתכל בשאלות שיש לנו, אז יש לנו קצת קושי בדבר הזה. אתם יודעים, הילד שואל מה נשתנה. מזלו של האבא, שאחרי מה שהשתנה, הילד לא שואל, אבא, מה התשובות? בוא נראה מה יש לנו, מה התשובות, מה היינו עונים לו. אז בכל אותם נוכלים חמץ ומצא, הלילה הזה כולו מצא, זה אנחנו יודעים לענות. מרור, אנחנו יודעים לענות. מסובין, אנחנו יודעים לענות. אבל שבכל הלילות אין אנו מקבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. למה? למה בלילה הזה מתגלים שתי פעמים? מה התשובה על השאלה הזאת? אז יש כל מיני תשובות שהאחרונים נותנים, ובהגדה שלי הבאתי כל מיני תשובות, בין השאר, אומר הבך, לאכול משהו לפני הסעודה, להטביל, זה דרך חירות. אבל מסתבר, כמו שאומר בעל פרי חדש, שזאת שאלה בלי תשובה. שאין עליה תשובה. תעברו לעמוד השני, אז תסתכלו, פרי חדש אומר זאת שאלה בלי תשובה. וזה דבר מאוד מעניין, שאלה בלי תשובה, מה הרעיון לשאול שאלה שאין עליה תשובה. תסתכלו במקור הבא, פסחים קופתת ואמרו, בית מי שאין לו דף, לא נורא. אני רואה שיש דווקא ברובם. יש כאן. למה אם חסרים דפים גם אצל אנשים, יש פה דפים, אפשר להעביר. תעביר עוד שמה אם חסרים. תעביר לאנשים את הכל, הדברים הסתברו. למה עוקרים את השולחן בזמנם היו רגילים לאכול ליד שולחנות קטנים? ובדרך כלל, בסוף הארוחה, היו מוציאים את השולחן החוצה. כמו שהיום מנערים את המפה, אז היו מוציאים את השולחן. בליל הסדר, היו עוקרים את השולחן בתחילת הסדר. למה עוקרים את השולחן? אמרי דבי רבי ינאי, כדי שיכירו תינוקות וישאלו. כלומר, למה מוציאים את השולחן? כדי שהילדים הקטנים ישאלו, מה קרה? ואומרת הגמרא, אביי, הוויה תבקמי דרבא, אביי היה יתום מאביו ומאמו, ואת ליל הסדר הוא עשה ליד הדוד שלו, רבא. חזה דקמיד ליתך מקווי, הוא ראה שמוצאים את השולחן. אמר לו, עדיין לא כאכלינה. אתו כמאק ליתך מקמן, עדיין לא אכלנו, למה אתם מוצאים את השולחן? אמר לי רבא, פטרתן מלומר מה נשתנה. אמר לו רבא, לא צריך להגיד מה נשתנה. בפשטות הוא ממש דילג על מה נשתנה. הסוס הזה אולי לא דילג, אבל יש כאלה שמש קורי שדילג, כך במערים, פעם הבת שלו שאלה שאלה, והוא דילג על מה נשתנה, כך נראה בדברי הרמה. מאוד מעניין, למה עוקרים את השולחן? תארו לכם שהאבא
בתחילת הסדר, יעמוד על השולחן. והילדים ישאלו, אבא, הכל בסדר? מה קורה? למה אתה עומד על השולחן? מה יגיד האבא? פטרתנו לגמר מה להשתנה? מה הקשר בין לעמוד על השולחן ליציאת מצרים? ומה הקשר בין עקירת השולחן ליציאת מצרים? אז אפשר לחפש דרשות, אבל בפשט, כשהילד שואל על עקירת השולחן, אין קשר ביציאת מצרים. כלומר, יש איזה משהו מיוחד בשאלות בלילה הזה, אפילו אם הן לא בדיוק קשורות ליציאת מצרים. אז אפשר להבין שאולי, לא נורא, תשאל עכשיו שאלות שלא קשורות ליציאת מצרים, בהמשך תשאל שאלות שקשורות ליציאת מצרים. אבל כנראה שיש כאן עוד דבר. כנראה שיש כאן מסר חשוב. בלילה הזה אנחנו עושים הרבה דברים שמנסים להראות את ההבדל בין עבד ובין חורין. אחד ההבדלים בין עבד לבין חורין, שעבד לא שואל שאלות. בן חורין שואל שאלות. בן חורין יכול לשאול, היכולת לשאול ולברר היא יכולת של חירות. עבד הוא אדם שעושה, לא מברר, לא שואל. עכשיו כמובן שגם אנחנו כבני חורין עושים ופועלים, אנחנו עובדי השם, אבל היכולת לשאול ולברר ולא לחשוש היא יכולת של בן חורין. היה אצלי לפני כמה שנים מישהו בתהליכי גיור, הוא הגיע מגרמניה והוא התארח באלון שבות, זה משפחת גזונטייט, שהאח שמעון כתב דברים מאוד חשובים על מבנה ההגדה של חלק נגיד גם היום, ונפגשתי עם הגר הזה ואז שאלתי אותו, מה ראית להתגייר? למה באת? ואז הוא אמר לי שהוא הלך לאוניברסיטה בגרמניה, בברלין, ולקח קורס בתלמוד, בגמרא. והוא אומר, פתאום ראיתי קושיות, שאלות, מחלוקות. הוא אומר, אצלנו, כלומר, אצלם, הנוצרים, אין שאלות ואין קושיות, כאילו יש איזה דרך. הוא אומר, ראיתי את הקושיות ואת השאלות, ואז הבנתי. דת שלא מפחדת לשאול שאלות, שם נמצאת האמת. אנחנו לא מפחדים לשאול שאלות, שואלים, מבררים, עם ישראל אמר את ההגדה גם בתקופות קשות, באינקוויזיציה ומצי הצלב וגירוש ספרד והשואה. שאל שאלות, ובכל אופן היה חזק באמונתו, ידע את הדרך, אנחנו לא מפחדים משאלות. אז יכול להיות שיש משמעות של שאלות, ברור בלילה הזה, לא מפחדים. חלק מהיכולת של בן חורין, ויכול להיות שיש כאן עוד משהו. תסתכלו לפני ג' פסחים קט"ז עמוד א' למקור הבא. תנו רבנן, חכם בנו שואלו, אם הבן חכם, הבן שואל. אם אינו חכם, אשתו שואלתו, ואם לאו, הוא שואל לעצמו. מאוד מעניין, מה זה אומר שאדם ישאל שאלות את עצמו? מה זה לשאול שאלות את עצמך? כי אם אתה יודע, אז מה אתה שואל? אז אפשר להבין שאולי לשאול, לברר, להעמיק, אבל יכול להיות שיש כאן מסר, שיש משהו מיוחד בשאלות בלילה, גם לאדם שכביכול יודע ולא שואלים אותו. כשאדם שואל שאלות, הוא מוכן לקבל תשובות. כשאדם מוכן לקבל תשובות, הוא מוכן גם לקבל תשובות חדשות. הוא מוכן לקבל תשובות חדשות, הוא מוכן להביא את עצמו לשינוי. אחד ההבדלים בין עבד לבין חורין, שעבד זה אדם תקוע. עבד לא משתנה, עבד לא מתפתח. היכולת של בן חורין היא יכולת להתפתח, להשתנות. זו יכולת של חירות. ובגלל זה שעוד כל כך חשובות. עכשיו, תעבור להגדה, אני מקווה שעכשיו יש כבר פחות או יותר אגדות. אני רק אגיד לכם, האגדות שיש לכם
צילמתי את כל ההגדה על עמוד אחד. אצלכם זה ב-A4, כאן זה קצת יותר גדול, אבל הכל על עמוד אחד, עד ברכת המזון. למה עשיתי את זה? אם אנחנו רוצים לראות מבנה, אנחנו צריכים לראות את הכל במבט אחד. ותודה לרב שככה משקיע, תורח בשבילנו על כל הצילומים, יישר כוח. תסתכלו בטור הימני. בטור הימני אפשר לראות ליד מספר אחת את עבדים היינו לפרעו במצרים. אלה הדברים של שמואל שאמרנו קודם, עבדים היינו לפרעו במצרים. בטור השני למעלה אפשר לראות את מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, שאלה הדברים של רב. בטור הראשון, לפני עבדים היינו לפרעה במצרים, אנחנו רואים את השאלות של מה נשתנה. תסתכלו עכשיו, בטור השני למעלה, זה מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, זה של רב. האם אתם מזהים שאלות לפני רב? שאלות של ארבעת הבנים, אתם רואים? בטור הראשון, מי שאין לו דפים, עוד רגע יהיה אנחנו נתאפס על הדברים, אבל בטור הראשון, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאין לו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? תם, מה הוא אומר? מה זאת? יש לנו רשימה של שאלות. זאת אומרת, כאן יש לנו לוח וירטואלי, זאת אומרת שאם יש לנו את שמואל, עבדים היינו לפרעה במצרים, לפני שמואל יש לנו את השאלות של מה נשתנה. אחר כך יש לנו את רב, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. לפני רב יש לנו את השאלות של ארבעת הבנים. בואו נחזור לדפים הקטנים ונראה את המרכיב השלישי. מה המטרה של כל השאלות והסיפור? מה המטרה של כל הדברים האלה? אומר הרב, ספר המצוות, מצווה כסה קוף מונזיין. והמצווה קוף מונזיין היא שציוונו לספר ביציאת מצרים בליל 15 בניסן, בתחילת הלילה. כפי צחות לשון המספר. וכל מה שיוסיף במאמר, ויעריך הדברים בהגדלת מה שעשה לנו השם, ומה שעשוי לנו המצרים, מעוול ומחמאס, ואיך לקחת השם לשמת נקמתנו מהם. כלומר, אומר הרמב"ם, תספר את הדברים הרעים, ותספר את הדברים הטובים, ואז, ובהודות לו יתברך, על מה שגמלנו לחסדיו יהיה יותר טוב. כלומר, אומר הרמב"ם, המטרה של הלילה הזה להגיד תודה, להודות, להלל, לשבח. זאת המטרה של הלילה הזה. הרב סולובייצ'יק אמר את הדברים בהקשר אחר. כל לילה אנחנו מצווים להזכיר את יציאת מצרים. כל לילה אנחנו בהגדה אומרים, מזכירים יציאת מצרים בלילות. מה מיוחד בליל הסדר? השאלה הזאת שאלו המנחת חינוך, רב חיים, וענו כל התשובות, ענו למשל שכל הלילות מספיק להזכיר שיצאנו, את התוצאה. בליל הסדר צריך להזכיר את התהליך, עבדים היינו, ויוצאנו השם אלוקינו משם. צריך להזכיר את כל התהליך ולא רק את התוצאה. דבר שני, הם אמרו שאולי בליל הסדר, מה שמיוחד זה להזכיר בדרך של שאלה ותשובה. שיש מצווה מיוחדת לשאול ולענות. דבר שלישי, הם אמרו, אולי בליל הסדר יש עניין לשאול, לספר דרך פסח, מצה ומרור. אנחנו נדבר על זה בהמשך. הרב סולובייצ'יק נתן תשובה אחרת. אומר הרב סולובייצ'יק, חובת זכירה אינה מטילה על האדם חיוב אמירת שבח והודעה. כלומר, כל השנה אתה רק מזכיר מה שהיה.
זה לא אמור להביא אותך לתגובה. ומצוות סיפור, כלומר סיפור יציאת מצרים בליל הסדר, מחייבתו לא רק לספר את הנפלאות והניסים שעשה לנו, אלא גם לשבח ולהודות. לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל, וזהו יסודה של חובת הלל בלילי פסחים. אומר הרב סולובייצ'יק, בלילה הזה אתה אמור לא רק לספר, אלא זה אמור להביא אותך לתגובה, להודות, להלל, לשבח. זה המיוחד בלילה הזה. אם כך, שאלנו שאלות, סיפרנו סיפור, הסיפור אמור להביא אותנו לשבח, להודות, להלל. תחזרו לדף הקטן, לדף הקטן, לדף של האגדה. זה הדף הגדול, אבל הדף של כל האגדה בעמוד אחד. אם יש עוד דפים, אז אפשר להעביר אחר כך לראות של אנשים חסר קצת. איפה יש? כן, אז רק לצד אנשים אני רואה ש... קצת. אחת אולי, שתיים. לא, לא, אבל אני אעשה עכשיו שתיים. אולי. תודה. תעברו בבקשה לדף של האגדה. ותסתכלו בטור הראשון. עבדים היינו פרעה במצרים. זה הסיפור, נכון? האם אתם מזהים שבח אחרי הסיפור? בדיוק. לפני כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אתם יכולים לראות. ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. שימו לב, עכשיו תעברו לטור השני, לרב, מתחילה עובדה עבודה זרה אבותינו. האם אתם מזהים גם שם שבח, אחרי הקטע של מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו? בדיוק, הקטע השני בטור השני, טור שני, קטע שני. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, אני שים לב שזה כמעט אותם מילים. בטור הראשון זה היה ברוך המקום, ברוך הוא, וכאן ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. זאת אומרת שיש לנו פעמיים שאלות, פעמיים סיפור ופעמיים שבח. יש לנו את עבדים היינו לפרעה במצרים, שזה הסיפור של שמואל. שאלות לפני זה של מה נשתנה, ואחר כך שבח של ברוך המקום ברוך הוא. יש לנו את הסיפור של רב, עבדים היינו לפרעה במצרים. גם לרב יש שאלות לפני זה של ארבעת הבנים, ויש אחר כך שבח, ברוך שומר הבטחתו לישראל. וכנראה שיש לפנינו שתי אגדות מחוברות. האגדה של שמואל, האגדה של עבדים היינו לפרעה במצרים, והאגדה של רב, האגדה של מתחילה עובדי עבודה זרה יאהבותינו. ואם תסתכלו, לא משנה עכשיו לחזור, אבל בעמוד הראשון של המקורות, רבנו חננאל אומר, והעידנה עבדינן כתרוויו. זאת אומרת, פעם באמת לא עשו כך. היו הגדות נפרדות. לפני שנים רציתי לבדוק האם באמת הכיוון הזה באמת נכון. ואז הסתכלתי, והגדות ישנות, הכי ישנות שיש לנו מהגניזה, הגדות ארץ ישראליות. הגדות ארץ ישראליות מהגניזה, אין את החלק של עבדים היינו לפרעה במצרים. יש שם רק את רב, רק את מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. והדבר המתאים, בגלל שרב הוא אמורה שעולה לארץ ישראל, נהיה תלמידו של רבי יהודה הנשיא, שמואל הוא אמורה בבלי. אז בבבל, זאת הייתה אגדת שמואל, עבדים היינו לפרעה במצרים. בארץ ישראל הייתה האגדה שמתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, האגדה של רב, גם בתלמוד ירושלמי, מביא רק את השיטה הזאת שמתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. אז יש לנו כנראה שתי אגדות שחוברו ביחד. אנחנו רוצים להבין למה. אבל בינתיים ראינו, יש לנו את האגדה של שמואל, שאלות של מה נשתנה. עבדים היינו לפרעה במצרים, ושבח ברוך המקום ברוך הוא. האגדה של רב, שאלות של ארבעת הבנים, סיפור של מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, ושבח ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. ובואו תחזרו להגדה, לדף של ההגדה, ותסתכלו,
אחרי השבח, איפה השבח נגמר? בטור השני, קטע שני, טור שני, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, איפה זה נגמר השבח? בצה ולמד. יש כאלה שחושבים בטעות שזה והיא שם, בגלל שהם שרים עוד, אבל כמובן, מי החליטה לעמוד באמצע ליל הסדר והיא שעמדה? מי עמדה? ההבטחה שאותה הזכרנו בקטע הקודם, ברוך שומר הבטחתו לישראל, והיא ההבטחה עמדה לאבותינו ולנו של אחד מלבד אמן אחרותינו, אלה שבכל דור ודור מלבדנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אנחנו בשלוש עכשיו, צא ולמד. צא ולמד, מה ביקש לבן הארמי לעשות יעקב אבינו שברו לו גזר אל הזכרים, ולבן ביקש לקור את הכל שנאמר, ערבי עובד אביו ועד מדיצריו היה משה מתימת וישם לגוי גדול עצום ורב. מה ההגדה עושה עכשיו? ההגדה עכשיו מספרת את סיפור יציאת מצרים פעם שלישית. היא סיפרה פעם ראשונה את הסיפור של רב, עבדים היינו. היא סיפרה, של שמואל. היא סיפרה פעם שנייה את הסיפור של רב, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, ועכשיו היא מספרת פעם שלישית דרך הפסוקים. אם אנחנו היינו פותחים, רוצים לספר דרך הפסוקים איזה חומש היינו פותחים, שמות, והאגדה פתחה חומש דברים. חומש דברים, פרשת כי תבוא, מקרא ביקורים, אדם מביא ביקורים, הוא אומר בארבעה פסוקים, פסוק חמישי, אבל בארבעה פסוקים את סיפור יציאת מצרים, והאגדה מביאה את זה ודורשת כל מילה, וממש, אז בואו נראה את הפסוקים ונקרא רק את ההתחלה של כל דרשה. הפסוק הראשון, ערבי עובד אבי וירד מצרימה והגורשם עם תימאת וישם לגוי גדול עצום ורב. והאגדה דורשת וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, והיה גורשם מלמד. עם תימאת כמו שנאמר, וישם לגוי וכמו מלמד, ורב כמו שנאמר. אני עובר לפסוק השני למודגש פה, טור שתיים למטה, כמעט למטה, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר, ויענו כמו שמה יתנו עלינו עבודה קשה כמו שנאמר. פסוק שלישי, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עונינו, ותמיד את לחצינו. ויצעק השם אלוקינו כמו שנאמר, וישמע השם את קולנו כמו שנאמר, וירא את עונינו וכולי, ותחצינו זה התחלה. פסוק רביעי, ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובאורה גדול ובאותות ומופתים. לא היה לי זמן, הייתי מעריך יותר, אבל אני אגיד בקצרה. הפסוק הזה מדבר איך הקדוש ברוך הוא העניש את המצרים ביד חזקה, בזרוע נטויה. והאגדה תתאר, בהתחלה היא תגיד, יד חזקה זה דבר וחרב וסוגי מכות שונים. ואחרי זה האגדה תגיד שיד חזקה שתיים, זרוע נטויה שתיים, היא תדבר על כמות המכות שהקדוש ברוך הוא נתן למצרים. ואז היא תביא את מדרש התנאים בסוף טור שלוש למטה, רבי יוסי הגלילי אומר, היו באמת 50 מכות, רבי עקיבא אומר, רבי אליעזר אומר, היו 200 מכות, ואני עובר לטור הרביעי, רבי עקיבא אומר, היו 250 מכות בסך הכל על הים. זה סוף הדרשה על הפסוק הרביעי. כלומר, צא ולמד מתחיל מהטור השני באמצע ונגמר בכמה מעלות טובות. סוף צא ולמד, ארבעה פסוקים ממקרא ביקורים שאותם אנחנו דורשים. מה עכשיו עושים? כמה מעלות טובות במקום עלינו, אילו הוצאנו ממצרים ולעשה בהם שפטים דיינו. מה זה? שבח. זאת אומרת, יש לנו עוד פעם סיפור ושבח. פעם שלישית. ראינו בפעם הראשונה את הסיפור של עבדים היינו ושבח של ברוך המקום. פעם שנייה מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו ושבח של ברוך שומר הבטחתו לישראל. ועכשיו פעם שלישית. הסיפור דרך ארבעת הפסוקים של מקרא ביקורים ושבח של כמה מעלות ודיינו. מה שאלות? תכף נראה. בואו נעבור הלאה. ארבע, תעברו לארבע, תכף נדבר על זה. סתכלו את ארבע. רבן גמליאל אומר, כל שנה אמר שלושה דברים פסח לא יצא ידי חובתו ואין לנו פסח מצא ומאור. פסח שעובדים לא זוכרים לזה שבית המידע שהיה גם על שום משהו, משהו שבסך הקדוש ברוך הוא על בתי עבודי מצרים. אני בטור רביעי למטה. מצא זו שאנחנו יכולים על שום משהו, שלא הספיק בצגם שעבודינו להחמיץ. מרור זה על שום שמאירוע מצרים, התחייה עבודי מצרים. מה הגדה עושה פה? מספר את סיפור יציאת מצרים פעם רביעית דרך פסח, מצא ומרור. פסח שהשם פסח על הבתים, ומרור שאמר לנו, היא מספרת את הסיפור פעם רביעית. ומה קורה עכשיו? תסתכלו בטור האחרון. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, כלומר, שבח. יש לנו עוד פעם סיפור ושבח. זאת אומרת, יש לנו בהתחלה את הסיפור של עבדים היינו, ואת השבח של ברוך המקום ברוך הוא, וזה פותח בשאלות של מה נשתנה. יש לנו אחר כך את הסיפור של רב, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. אחר כך יש לנו שבח של ברוך שומר הבטחתו לישראל,
וגם זה פותח בשאלות של ארבעת הבנים. אחר כך יש לנו את הסיפור הארוך של צא ולמד וארבעת הפסוקים של מקרא ביכורים, עם השבח של כמה מעלות ודיינו, ואחר כך יש לנו את הסיפור של פסח, מצה ומרור, עם השבח שלפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל. עכשיו, אתה שאלת בצדק, בשני הסיפורים הראשונים יש לנו שאלות. מה נשתנה? וארבעת הבנים. אם אנחנו רוצים שהמבנה יהיה מושלם, אנחנו צריכים שאלות גם בחלק השלישי. והרביעי, אז בואו נמצא אותם, תסתכלו בחלק הרביעי קודם. ברבן גמליאל, פסח מצה ומרור. אתם מזהים שאלות? אני בטור הרביעי למטה. משום מה. בדיוק. פסח של רבותינו עובדים בזמן שבית המקדש היה קיים, על שום מה. מצה זו, על שום מה. מרור זה, על שום מה. יש לנו שאלות. עכשיו תסתכלו בצא ולמד, טור 2 באמצע, ליד 3. אתם מזהים שאלה? צא ולמד, מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו? שימו לב, כל השאלות יש להם מילה מנחה. מה המילה מנחה? מה? מה נשתנה עליי את זה מכל הילדות? חכם, מה הוא אומר? צא ולמד, מה ביקש לבן הארמי? ועל שום מה. אחרי צא ולמד, באמצע שם, אם קרה לכם נס, אז אחרי מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, יכול להיות שפתאום יהיה לכם רווח. אם נהיה רווח, כנראה מהשמיים רוצים לסמן לכם שתעשו סימן שאלה שם. בכל אופן, יש לנו ארבע פעמים שאלות, ארבע פעמים סיפור, ארבע פעמים שאלה. ואנחנו צריכים להבין למה זה בצורה כזו. למה לא פעם אחת שאלות, פעם אחת סיפור, פעם אחת שאלה. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, באמת, איך שאני תמיד מעביר את השיעור הזה, תמיד. יש לי, הבאתי כאן, אני רציתי שאנשים יביאו מרקרים, אבל איכשהו זה התפספס. אני מביא מרקרים לגיבוי, וכולם צובעים עכשיו את הכל. לא סתם צובעים, כי כדי לזכור, אתה צריך לראות את זה. עכשיו, כיוון שאנחנו לא נעשה את זה עכשיו, כי אין לנו זמן, וגם אין לכם מרקרים מספיק. אז בבית אתם תעשו את זה. איך אתם תעשו את זה בבית? אני רק אומר לכם, תצבעו את השורות הראשונות. תראו, אם אנחנו רוצים לזכור בעל פה, צריך לעבוד. אתה שומע שום ככה, אתה... זה לא אותו דבר. לצבוע בבית לא בליל הסדר, כן? אתה תגידו, הרב ריבון אמרנו, ליל הסדר, ישבר פתאום, לא יהיה טעות. אז תקחו מרקר בצבע אחד, ותצבעו את השורות הראשונות, ארבע שורות הראשונות של כל סיפור. כל סיפור, ארבע שורות הראשונות של עבדים היינו, ארבע שורות הראשונות שמתחילה עבודה בנזרתנו, ארבע שורות הראשונות של הרמי עובד אבי, ארבע שורות הראשונות של רבן גמליאל. מי שרוצה בסוף השור יכול לצלם את הדף. תיקחו אחרי זה את השאלות, שורות ראשונות של השאלות, אחרי זה שורות ראשונות של השבח, שיהיה לכם את זה מול העיניים. וכדי שתזכרו מה זה השאלות ומה זה הסיפור ומה זה השבח, הכנתי לכם כאן בצד מקרא מפה, שאפשר לצבוע. שאלות, סיפור ותודה, אז את זה אתם תעשו שיעורי בית. ועכשיו אני ממש בקצרה, ממש בקצרה, עוד עוד עוד. תשמעו, אני נותן עוד שיעורים בשנה. זה השיעור היחיד שאני משתמש במרקרים. כל שיעור צריך את הדבר שלו. זה מה שצריך בשיעור הזה. אז אנחנו לא נעשה את זה עכשיו. אני רוצה בקצרה ממש, בדקות שיש לנו, אני אעשה את זה בקצרה יותר ממה שצריך, אני לא אעשה את זה בהרחבה, להסביר למה זה ככה. אני רוצה להתחיל עם רב ושמואל. מה המחלוקת בין רב ושמואל? מה נקודת המחלוקת? שמואל אומר, עבדים היינו. זאת הגנות. רב אומר, מתחילה עובדי עבודה זרה יורותינו. זאת הגנות. אפשר להסביר את רב ושמואל, ששמואל מדבר על הגנות הפיזית. עבדים היינו לפרעה במצרים. רב מדבר על הגנות הרוחנית, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. והמחלוקת שלהם, מה להזכיר בלילה, זה את הגנות הפיזית, או את הגנות הרוחנית. יכול להיות שיש כאן עוד נקודה. ממתי להתחיל את הסיפור? שמואל מתחיל את הסיפור מעבדים היינו, מאיפה שזה קרה. רב אומר, לא צריך ללכת אחורה. מתחילה עבדי עבודה זרה עבדינו, תתחיל אחורה. יכול להיות שהמחלוקת שלהם היא, מה זה הגנות? הגנות זה מה שעשו לנו, או מה שאנחנו עשינו. עבדים היינו זה מה שעשו לנו. מתחילה עובדי עבודה זרה עבדינו זה מה שאנחנו עשינו.
ואני חושב שבאמת כל הטעמים האלה הם טעם אחד. מתי התחילה השואה? עכשיו, אני לא אוהב להשתמש בתאריכים לועזיים, גם על צ'קים אני כותב תאריך עברי, אבל לצורך העניין, להשתמש בתאריכים לועזיים. עכשיו, מתי התחילה השואה? איזה שנה? 39, פורצת מלחמת העולם השנייה. האם אפשר להגיד שאולי ההתחלה זה 38? מה קרה ב-38? ליל הבדולח. האם אפשר להגיד שאולי ההתחלה זה 35? מה קורה ב-35? חוקי נירנברג. האם אפשר להגיד שאולי ההתחלה זה 33? עליית היטלר ימח שמו לשלטון. האם אפשר להגיד שאולי ההתחלה זה 25? היטלר ימח שמו כותב את ספרו מיין קאמפף. ואולי אפשר להגיד שזה קודם, בהתבוללות, הניסיון לראות כמו... יש שתי אפשרויות לספר סיפור. אפשר לספר מה קרה, ואפשר לחשוב על הרקע. מה עומד מאחורי הכל? שמואל אומר, אנחנו נתחיל מ-39. עבדים היינו לפרעה במצרים. זה ההתחלה, זה ההתחלה. רב אומר, לא, אנחנו צריכים ללכת ל-25, אולי לפני, מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. לראות מאיפה הכל התחיל. ולכן הצד הרוחני כאן, לחפש הצד הרוחני, זה גם ללכת אחורה. ולחפש את הצד הרוחני, זה לא רק להגיד מה עשו לנו, עבדים היינו, אלא גם לקבל אחריות. איפה אנחנו בסיפור? מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו. אז יש לנו מחלוקת, ואנחנו אומרים את שני הדברים, גם את הרוחני, גם את הפיזי וגם את הרוחני. ומתחילים קודם כל בפיזי, אני אגיד ממש בקצרה, כי יש לי הרבה מה להגיד על זה, אבל ההסבר הכי פשוט להתחיל בפיזי. על השולחן יושבים כולם, גם הבן הרשע. אם אנחנו נגיד לבן הרשע, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כי פעם היינו עובדי עבודה זרה, ועכשיו קרבה לו המקום לעבודתו. מה הוא יגיד לנו? חבל. בשביל מה? אבל אם אנחנו מדברים על הגטאות והמשרפות ועל אושוויץ ועל עבדים היו לפרעה במצרים, כולם מיישרים קו. כולם ביחד, עם אחד, וכולם מבינים על מה צריך להודות. מתחילים מהפיזי ועוברים לרוחני. עכשיו תראו דבר יפה. עבדים היינו, זה פיזי, נכון? מה השאלות של עבדים היינו? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? איזה שאלות אלה, פיזיות ורוחניות? פיזיות, למה אוכלים חמץ ומצה, למה אוכלים מרור, למה מסורין? שאלות פיזיות פותחים אגדה פיזית. השאלות של... מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, של האגדה הרוחנית, זה השאלות של ארבעת הבנים. ארבעת הבנים זה פיזי או רוחני? רוחני, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? אגדה פיזית פותחת בשאלות פיזיות. אגדה רוחנית פותחת בשאלות רוחניות. וממש במהירות, טוב, מה אני אעשה? אני אגיד ממש במילה, כדי להסביר את החלקים האחרים. יש לנו... מה שאני אומר עכשיו, אני יכול להוכיח ברש"י מהרמב"ם, אני לא אעשה את זה, אני פשוט אגיד בקצרה. יש לנו בלילה הזה את המסר הכי חשוב להבין. מסר הכי חשוב. מסר של אמונה, של חירות. אבל יש לנו כיתה, איך נקרא לה, מאתגרת. יש ילדים שאוהבים להקשיב, לא אוהבים להקשיב, ואומרים, מה אתה עושה? בעל ההגדה, היה לו רעיון מבריק. אנחנו נספר את הסיפור, אבל לא פעם אחת. נספר אותו כמה פעמים, כל פעם במתודה אחרת. יש שלושה סוגי קליטה אצל ילדים. למעשה גם אצל מבוגרים. הדרך הכי ברורה להעביר מסר זה לספר סיפור. רוב האנשים, אתה מספר סיפור, מבינים מה אתה רוצה. יש כאלה שלא אוהבים את הסיפור. יש כאלה שהם החכמים, הלמדנים, הם רוצים לראות בפנים. הרב מספר סיפורים, עוד פעם מספר סיפורים, הם רוצים לראות בפנים. יש סוג שלישי של ילדים, שהסיפור לא דיבר אליהם, הלמדנות הוציא אותם לגמרי החוצה, הם צריכים המחשה, הם צריכים הצגה, הם צריכים לראות בעיניים. וזה מה שעשה בעל ההגדה. בהתחלה, שני החלקים הראשונים בדרך של סיפור. עבדים היינו, ומתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, בהתחלה הסיפור הפיזי של שמואל, עם השאלות הפיזיות של מה משתנה, ואחרי זה הסיפור הרוחני שמתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו של רב, שזה לא סתם ארץ ישראל, כי המבט הפנימי מתאים לארץ ישראל, אבל לא נעריך לזה כרגע. ולפני זה השאלות הרוחניות, רוב הילדים מבינים את המסר, יושב לו הבן הלמדה עצבני, הוא רוצה לראות את הדברים בפנים. מה אנחנו אומרים לו? צאו לו. בוא נלמד. הוא לוקח הרבה, הילדים האלה לוקחים הרבה זמן באוכל, שלושה טורים הם שלו פה, עוברים על ארבעת הפסוקים של ביקורים ודורשים אותם בלמדנות, ואז מגיע שבח של דיינו. שימו לב, למה השבח של דיינו?
השבח של דיינו זה שבח למדני, פילוסופי, קשה. אילו קרא לנו את הים, השם קרא את ים סוף, ולא העבירה לנו בתוכו בחרבה, דיינו. מה דיינו? מה זה עוזר לנו שהים נקרא ולא נעבור בתוכו? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. מה דיינו? מה זה עוזר להיות ליד הר סיני ולא לקבל תורה? אז כמובן שיש איזה משמעויות, ובהגדה של פסח שלי הרחבתי בדברים האלה, אבל יש כאן שבח למדני. הבן הלמדן מקבל שבח למדני. רוב הילדים מרוצים, יושב לו הבן האחר שם, הסיפור לא כל כך דיבר אליו, הלמדנות הוציא אותו לגמרי החוצה, ועכשיו אנחנו עושים לו המחשה. הולך בעל הסדר ואומר לו, תסתכל, מה זה? מה זה הפסח? מה זה הבשר הזה? כי הקדוש ברוך הוא פסח על בתי אבותינו במצרים. תסתכל, מצה. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה. מה זו המצה? כי הבצק שאבותינו לא הספיק להחמיץ. תסתכל מרור. מה זה מרור? על שום שמרו המצרים את חיי אבותינו במצרים. אז יש לנו את השאלות של פסח, מצה ומרור, שזה המחשה עם השאלות של על הסיפור. של פסח, מצה ומרור עם הסיפור של על שום מה. ואז לפיכך אנחנו חייבים להודות וכולם יכולים להגיד ביחד את ההלל. עכשיו, כדי שיהיה לכם קצת יותר קל, בעמוד האחרון יש לכם טבלה מסכמת ויש לכם סיכום קצר של בנקודות, אם רוצים להעביר את זה. בהגדה של פסח שלי יש בהתחלה פרק שנקרא מבנה ההגדה של פסח. שם תוכלו לראות בהרחבה את השיעור הזה. יש דברים שאמרתי כאן שלא נמצאים שם, ויש דברים ששם שלא אמרנו כאן, אבל עכשיו אנחנו נקבל השלמה לדברים. וחוץ לזה, זה מלמד אותנו לחשוב בליל הסדר, לא רק מה אומרים, אלא לחשוב מי עומד לפניך. מה המתודה, איך אתה מעביר דברים. אני כל ליל הסדר חושב מחדש. השנה ברור שאני חושב פעם שנתיים אני הולך לעשות סדי סדר עם נפגעי טרור ושכול עם מאות אנשים. בשנתיים האחרונות היו המון פיגועים, ושם ברור שאני חושב מה להגיד ומה לא להגיד. אבל גם שיש לנו משפחה שלי. אני יודע מה להגיד, כתבתי אגדה, יש לי מה להגיד. אבל אני כל שנה חושב מחדש, מי נמצא? מה תגיד? איך תגיע לכולם? צריך לחשוב, ונחשוב איך לעשות דברים קצרים ונכונים ומתאימים, ואיך באמת להצליח לרומם את המשפחה בליל הסדר. אם אתם רוצים לעשות משהו כמו שעשיתי עכשיו, צריך לצבוע את הכל מראש, לתת דפים צבועים, לעשות את זה בכמה דקות, 5-7 דקות, להעביר שיעור כזה בליל הסדר. אצל רוב המשפחות זה לא עובר מסך, אלא נקרא איזו משפחה ממש חנונית כזאת שיכולה, אבל אני לא כך מכיר כאלה. צריך לעשות משהו קצר, או לעשות משחק שבנו אל הדברים האלה. והעיקר להגיע לליל הסדר בשמחה, לא לכעוס על שום דבר, לשמוח בזכות שהלילה הזה כוח השינוי ירד לעולם, אנחנו יכולים לצאת לחירות, בעזרת השם, שיהיה לכולם חג טוב, שמח ומוצלח. עוד דבר אחד, עוד דרך שנוכל להפעיל זה על ידי חידות, או שאלות, או נושאים לדיון שכל אחד עונה ברמה שלו. וזאת הסיבה שגם בהגדה שלי אספתי המון שאלות והמון נושאים לדיון ותשובות לדברים, כי כל אחד יכול לענות ברמה שלו. אז תחשבו כל אחד איזה מתודה, איזה דרך, אבל כדאי לחשוב על הדברים בראש. אני אפשר פעם עצורי, אנחנו Thank you.